יש אימא, חמות, החברה הכי טובה, וכולן תמיד נורא רוצות לעזור ולהציע עצות ממש טובות. אבל לפעמים דווקא ברגע המאוד רגשי הזה, בא לך מישהי מקצועית, מישהי חיצונית, מישהי שתבין בדיוק מה עובר עלייך. וכאן, ברגע הזה, נכנסת לתמונה הדולה. שלום. שלום. אהובה, סיוון. כן. אתן הדולות שלי להיום? מעולה. אז יש לי כמה שאלות קטנות. מה הפירוש? מה זה דולה? דולה זו אישה שתומכת באישה בלידה. המקור של השם הגיע מיוונית, והפירוש זה משרתת. כי בזמנו הגבירות לקחו את המשרתות שלהם שלוו אותם במהלך הלידה, כי הם הכירו אותן הכי טוב. הדולה היא בעצם איש מקצוע, כמובן שלמדה והוכשרה להיות דולה. היא תומכת גם מבחינה נפשית, רגשית, רוחנית, פיזית כמובן. לעומת המיילדת שנמצאת מדי פעם, שבאה בעצם לילד. הדולה לא מיילדת את היולדת, היא נמצאת שם, היא מכירה אותה, יש את הקשר המתמשך כבר בהיריון, אותה, את בן הזוג, את כל המערך המשפחתי שלהם. אז כשאני עכשיו מגיעה לפגישה, נאמר חודש לפני הלידה, מה אתן מלמדות אותי שאני צריכה לדעת בשביל הלידה? אנחנו עושות איזשהו תאום ציפיות. מה את רוצה ממני? מה חשוב לך שיהיה בלידה? מה מפחיד אותך? איפה בן הזוג נמצא בכל התהליך הזה? אתה רוצה להיות בחדר לידה? יש מקומות שאתה לא תרצה להיות? יש מצבים שאתה מעדיף להיות בחוץ? מה הכי חשוב לך? ואתן גם מלמדות. מה אני עושה כדי להיות דולה? מה אני צריכה לעבור? אחרי רעיון אישי, את בעצם באה ללמוד שהלימודים הם בערך בין 7 ל10 חודשים. שבמהלך הלימודים אנחנו מקבלות המון חומר מאנשי מקצוע חיצוניים, רופאים, מילדות, מטפלים בתחום של הריון ולידה. חשוב לנו שהתלמידות יבינו גם דברים הרבה מעבר, כמו מעקב ההיריון, הריון בסיכון, כל שלבי הלידה, מה קורה שם, התנהלויות בחדרי לידה, וסטאז' שהן צריכות לעשות במהלך הלימודים בבית החולים, ללוות יולדות. רגע, אני יכולה לראות שיעור? בשמחה רבה. שבזמן ההיריון יש לנו הורמונים שמרככים לנו את האגן, ויש המון גמישות באגן, דבר שאין לנו ביום יום, שנשים לא בהיריון. אז אנחנו רוצות להתייחס לתנועה של האגן, לגמישות שלו, ולעזור לתינוק בעצם להתברג בתוך האגן. במהלך הלידה אנחנו רוצות כמה שיותר לגרום לתנועה בתוך האגן שלה. גם יולדת עם אפידורל אפשר להזיז בצורה כזאת שתעזור לתינוק לרדת למטה. אז כאן אני שמה רגל אחת בסקרום שלה, ומרימה את הרגל שלה לפה, ופשוט מסובב. ואז מגיע הרגע הגדול. אני מתקשרת לכם ב3 בלילה, אני בדרך. שבדרך כלל זה קורה בלילה. ברור. ומה אתם מביאות? תיק דולה. מה זה תיק דולה? מה יש שם? בתיק הדולה יש כל מיני דברים. יש שמנים. תראו. אוקיי. אני אוהבת. ישנם שמנים שאנחנו משתמשות בהם בלידה. אם זה שמן לעיסוי פרינאום, בזמן הלידה המיילדת רוצה גם לשמן את האזור הפרינאום, משם יוצא התינוק. למה שמן לוטוס? הוא מאוד ככה מרגיע, הוא מאוד ככה משנה את האווירה בחדר, ריח ממש טוב, לפעמים ככה צריך קצת להעלות את האנרגיה בחדר, וזה ככה... שמתעייפים מללחוץ? גם ליולדת וגם בחדר בכלל. יש לנו מגבת לקומפרסים שבעצם מאפשר, אם זה להשתמש בזה כקומפרסים חמים או קרים, לנגב את היולדת, את הזיעה, אם זה עם מים חמים שאפשר לשים על אזור הגב התחתון שמאוד עוזר, מאוד ממריץ. ועוד כל מיני דברים קטנים שאפשר להשתמש בהם, אם זה מערוך. נגיד להכין עוגה במהלך כן, בוודאי. חכי שנייה, נכין לך איזה מאוד עוזר ככה קצת לעשות. שמן תפוז. מספרים עליו שהוא גורם לפתיחה של צוואר הרחם. כן, והוא גם מונע בחילות. אז אנחנו משתמשות בזה. ואתן נשארות עם היולדת כמה זמן שזה לא לוקח? אם זה לוקח 24 שעות? גם 30 שעות. אנחנו נשארות שם ונמצאות עד הסוף הטוב. ומה קורה? יצא התינוק, וזהו, אתם נפרדים לשלום? לא.
מה קורה אז? אז קודם כל אנחנו נשארות לפחות לראות שהכל בסדר, שהאמא מרגישה טוב, שהתינוק מרגיש טוב, שהתינוק יונק בחדר לידה, אנחנו עוזרות גם בהנקה ראשונה בחדר לידה, ומחכות עד שהאמא עוברת למחלקה. ואז אנחנו נפרדות לשלום, בינתיים עד לפגישה הבאה. שהיא? שהיא או אחר כך במחלקה כדי לעזור בהנקה, או אצל היולדת בבית, אם היא מחליטה שהיא רוצה שאנחנו נבוא אליה הביתה. הקשר הוא מתמשך, וזה אחד הייחודים של הדולה, שהיא בעצם שם כל הזמן, עד רגע שמחליטים שהם כבר רוצים להתנתק. יכולה להירדם ככה. לידה היא חוויה מאוד אישית, מאוד אינדיבידואלית. יש נשים שיותר קל להם, יש נשים שקצת יותר קשה להם. אם את מרגישה שאת צריכה עזרה, אל תהססי לבקש.